רחבת הכותל התמלאה בנשים בבוקרו של ראש חודש שבט. בעבר, כפי שדיווחנו לא פעם, נשות הכותל סולקו, נרגמו בכיסאות ואף נעצרו על ידי המשטרה בשל רצונן להתפלל בקול ולהתעטף בטלית. פסק דין מלפני כשנתיים סלל את הדרך לקבוצות נשים שונות להתפלל בכותל בדרכן. פסק הדין בגדול אומר שלנשות הכותל יש את הזכות להתפלל בעזרת הנשים כדרכן. זה אומר תורה, תלית, תפילין ותפילה בכל רם. אמנם הישג, אך עדיין לא מושלם. אפשר להתפלל, להניח תלית ותפילין, אך אסור להכניס ספר תורה. מה שקורה כיום זה שלא מאפשרים לנו להכניס בשער של הכותל את ספר התורה שלנו. הרב רבינוביץ', שהוא מנהל את הכותל, הוציא הוראה שאסור להכניס ספרי תורה. ביקשנו ספר תורה מעזרת הגברים, אמר לנו לא. אמרנו אנחנו נתרום ספר תורה כדי שאנחנו נוכל להשתמש בו בעזרת הנשים. גם כן, הוא לא הסכים. ברור שזה חורה, ברור שיש מקום הלכתי לשים ספרי תורה גם בצד של הנשים. יש מקום לתפילת נשים, יש מקום גם לקריאה בתורה לנשים, בצורה הלכתית, כן, יש מקום לזה. נשות הכותל יושבות בוועדה בכנסת שנועדה להקים אזור תפילה ליברלי מעורב לנשים ולגברים בקשת רובינזון בכותל הדרומי. הגענו להרבה מאוד הסכמות, ולדעתי, עזרה נוספת בכותל הדרומי יכול להיות דבר נהדר לעם ישראל, כיוון שיש הרבה מאוד אנשים שרוצים לעשות בר מצווה לבן או בת מצווה לבת עם עלייה לתורה, ולא רוצים לעמוד על כיסא, רוצים להיות יחד. וגם לנשות הכותל כמובן זה יכול להיות פתרון. אנחנו נוכל להתפלל עם ספר התורה. אנחנו מאוד מקוות שהנושא הזה באמת של רחבה חדשה, מזמינה, פתוחה, נוספת, יתקדם גם אחרי הבחירות. אין ספק שלהרכב הכנסת והממשלה יהיו השלכות על הישגי הוועדה בסוגיית אזור התפילה הליברלי בכותל.